תראי, הם גם על הספה בסלון. נו, ספר להם על האגף והקרן לחיילים משוחררים. המקפצה שלך לאזרחות. את זה הם כבר מכירים. ספר להם שהם נותנים הרבה יותר ממענק ופיקדון אישי. הנה, סיפרת. כן, אבל ספר להם שהם נותנים הכשרות, מלגות, אפילו קורסים באנגלית. נו, סיפרת. כן, אבל ספר להם שהם נותנים פגישות ייעוץ אישיות כדי לעזור לתכנן את העתיד. אבל סיפרת. טוב, אז בשביל מה אתה פה? בשביל המקפצה שלך לאזרחות! חפשו ברשת. יאה.